אהלן, כאן דוב לטיצ'וויר וזה הערוץ של האתר gomaster.co.il. היום אנחנו נראה איך אנחנו מחליפים שרוול גומי במכונת כביסה של קונסטרוקטה 7 קילו. הדגם הספציפי הזה זה של 7 קילו, אבל זה תופס גם ל-8 קילו. אנחנו נראה את כל התהליך, איך בודקים האם הגומי קרוע או לא. בעצם אתם תראו עוד מעט, רואים את זה ישר. נראה איך מפרקים את המכונה בשביל להגיע לגומי, אנחנו נראה איך אנחנו מחליפים אותו, שמים את החדש, ואיך אנחנו מרכיבים את כל העסק בחזרה. אז לפני שאנחנו נתחיל, יש לי עזרה קטנה. המכונה, קודם כל, איך שאתם מתחילים להחליף את השרוול הגומי, תוודאו שהמכונה תנותק מהחשמל, זה דבר ראשון, לא עובדים פה עם חשמל, תנתקו את המכונה מהשקע, זה דבר ראשון. דבר שני, חשוב מאוד, כשאתם מתחילים לפרק את המכונה ולהוציא את הגומי, חשוב לוודא שלא יהיה מים בתוך המכונה, כלומר אתם חייבים לרוקן את כל המים מהמכונה. זה קריטי, כי אם נשארים מים במכונה, אתם תתחילו לפרק, פתאום כל המים ישפכו עליכם, זה לא נעים, לא נחמד, אז תוודאו שזה לא יקרה. דבר שלישי, יש הרבה מתכות, הרבה חלקים בתוך המכונה שהם חדים, אז זהירות, אם אתם לא בטוחים שאתם יודעים איך להתנהג, אז פשוט תשימו כפפות על הידיים, ככה אתם תימנעו מפציעות מיותרות. אז זהו, זה כל מה שאני רציתי להזהיר. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מחליפים את השרוול. אז כפי שאתם רואים, דבר ראשון, מנתקים את התקע מהשקע, חשוב לעבוד בלי חשמל. בשלב שני, אנחנו מסירים את שני הברגים שמחזיקים את החלק העליון של המכונה. אנחנו נוציא את המכסה העליון, נוציא את הבורג שנמצא מתחת לסבוניה, עכשיו נפתח את הדלת ונוציא בזהירות עם מברג את הפס מתכת שמחזיק את השרוול מקדימה. עכשיו אנחנו נוציא את השרוול עצמו קצת, כדי שלא יפריע לנו. מצד ימין אתם יכולים לראות את מנעול הדלת, שאותו אנחנו נצטרך להוציא ממקומו. עכשיו נעבור לחלק התחתון, יש שם מכסה שאותו אנחנו נוציא, ואחר כך אנחנו נוכל לראות את הבורג שגם אותו אנחנו נצטרך להוציא. כאשר הוצאנו את הבורג אנחנו נוכל להוציא את המכסה. בתחתית המכונה אנחנו נצטרך להוציא כמה ברגים שמחזיקים את הפאנל הקדמי של המכונה. ועכשיו אנחנו נוכל להוציא את הפאנל עצמו על ידי משיכה קלה למטה. שימו לב, בצד ימין יש את כל החיווט של המנעול דלת, שאותו אתם תצטרכו להפריד מהפאנל כאשר אתם מוציאים את הפאנל. כשאתם הוצאתם את הפאנל הקדמי, אתם תראו את השרוול עצמו. שימו לב, למעלה יש פייה שאותה אתם תצטרכו להוציא, ויש את הקפיץ שתופס את החלק הפנימי של השרוול, שגם אותו אתם תצטרכו להוציא בעדינות עם מברג.
עכשיו ניקח את השרוול החדש, את השרוול החדש וגם את שאר חלקי החילוף למכון כביסה, אתם תוכלו לרכוש באתר שלנו gomaster.co.il. חשוב מאוד לוודא שהשרוולים דומים אחד לשני, כי אחרת יהיה בלתי אפשרי לשים את השרוול החדש במקום. תשימו קצת סבון כלים או סבון ידיים בתוך הדפנות של השרוול, וזה בשביל שייכנס ביותר קלות לתוך המכונה. כשאתם שמים את השרוול החדש, שימו לב שפיית השרוול תהיה ליד הצינור שנכנס לתוך הפייה. עכשיו זה החלק הכי קשה, לשים את השרוול על המכונה, בתוך המכונה. זה ממש אומנות לשים את השרוול בתוך זמן קצר. אז אם אתם לא יודעים איך עושים את זה, אתם תצטרכו להשקיע הרבה זמן ומאמץ בשביל להתקין את השרוול, אבל בסופו של דבר, עם קצת תושייה, אתם תצליחו. תשימו את זה כמו שצריך בשביל שאחר כך לא תצטרכו לפרק את המכונה עוד פעם בשביל לעשות את זה מחדש. כשאתם שמתם את השרוול כמו שצריך על המכונה, אתם תוכלו להכניס את הקפיץ שמחזיק את השרוול. שימו לב שהקפיץ יישב טוב על השרוול, כי אחרת השרוול יצא. כשאתם שמתם את הקפיץ על השרוול, תוכלו לשים את הצינורית בתוך הפייה. עכשיו, כשאתם הכנסתם את החלק הפנימי של השרוול לתוך המכונה, תוכלו לסגור את הפאנל הקדמי של המכונה. את הפאנל אתם צריכים למקם קצת מתחת למקום שהוא ישב, ועם משיכה למעלה הוא אמור להיכנס למקום שלו. כשהפאנל נכנס למקום שלו, אתם תצטרכו להבריג את הבורג העליון שמחזיק אותו. כשהפאנל הקדמי נמצא במקום שלו, עכשיו זה הזמן לשים את מנעול הדלת למקום שלו ולשים את החלק החיצוני של השרוול במקום שהוא אמור לשבת. כששמתם את השרוול במקום, תוכלו לשים את הקפיץ שמחזיק את החלק החיצוני של השרוול במקום. עכשיו נבדוק את הדלת, איך היא נסגרת עם השרוול החדש. נשים את הסבוניה במקומה ונסגור את הברגים והמכסים מלמטה.
אז זהו, ככה אנחנו בעצם עשינו את זה, החלפנו את השרוול הגומי במכונת כביסה קונסטרוקטה 7 קילו. זה עבודה לא פשוטה, אתם תצטרכו להשקיע הרבה מאמץ, הרבה זמן, הרבה תושייה, אבל זה משהו שכן ניתן לביצוע. אני מחכה לשאלות שלכם שיצוצו, תרשמו אותם פה בטוקבקים, אני אענה עליהם. כמו כן אני מזמין אתכם להירשם לערוץ שלי, יהיו עוד המון סרטונים בהמשך בכל מיני נושאים, בנושאים של מכונת כביסה, תנורים, מזגנים, מקררים, מייבשים. אני אעבור על כל הנושאים, על כל מה שאני יודע, אני רוצה שגם אתם תדעו את זה. ואם אתם רוצים לעשות את העבודה הזאת לבד, אז את השרוול הגומי אתם יכולים לרכוש בלינק שמופיע בסוף הכתבה. אם יש לכם מכונת כביסה אחרת מדגם שונה, אז יש לינק בסוף הכתבה גם לשאר הסרטונים שלי באותו נושא, אז אתם מוזמנים לבקר גם שמה. וזהו, אני מאחל לכם המון בהצלחה, להתראות.